טוב, בעזרת השם יתברך, תודה רבה על השם. נמשיך המשך ישיר בעזרת השם יתברך, את השיעור האחרון שהיה לנו. נתחיל לעשות שיעור על הקונטרס החדש של מורינו הרב, על הקונטרס על השיר החדש, השם יתברך תמיד אוהב אותי. שיהיה לי רק טוב ולעוד יותר טוב. אז דו, לפני שנתחיל, בעזרת השם יתברך. שהשיעור יהיה לרפואת מורינו ורבנו, נוטל את ראשינו, רב שלום ארוש ברוש בנימנה. יש ברוך הוא לשמור עליו וייתן לו בריאות איתנה. בעזרת השם יתברך. הצלחה כל עם ישראל, ישועת, עם כל עם ישראל, הצלחה כל החיילים. בעזרת השם יתברך כל מי שצריך ישועה. זכות השיעור הקדוש והתורה הקדושה תעמוד לו, אמן. טוב, אז... אנחנו נמשיך עכשיו בעוד פרק בספר אור חדש של מורון ורב ועל הדרך אנחנו גם נקשר את זה השיר החדש שלנו כמו שאמרנו ורואים וחוש כבש את כל העולם הזה והולך לשנות פה הרבה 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 דברים בעזרת השם לטובה. טוב, נתחיל ונסביר את הכל בעזרת השם אנחנו מתחילים עכשיו את הפרק, כמו שכבר הסברנו בהרבה מאוד שיעורים, על כל העבודה של הרצון, מעלת הרצון, שהרצון, כל מה שיש לנו בעולם הזה זה רק לרצות, המעשה בכלל לא בידינו, וכו', הרחנו בזה הרבה. עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס לפרקטיקה. מה זה אומר לרצות? איך אני מוציא את הרצון הזה לפועל? ובתכלס כמו שכולנו רוצים לדעת? איך פועלים ישועות? איך פועלים ישועות? איך... עבור שלויות, רואים בעיניים, רואים בעיניים ישועה. ולעזרת השם נתחיל. אז יש גמרא, הגמרא במסכת ראש השנה, בדף י"ח, נקריא אותה. אומרת הגמרא הקדושה, תניא, היה רבי מאיר אומר, שניים שעלו למיטה, וחוליין שווה, וכן שניים שעלו לגרדום, לידון ודינם שווה. אומרת הגמרא, זה ירד וזה לא ירד. זה ניצל וזה לא ניצל. שואלת הגמרא, רגע, מפני מה זה ירד וזה לא ירד, זה ניצל וזה לא ניצל? אומרת הגמרא, דבר כזה, זה יתפלל ונענה. וזה יתפלל ולא נענה. מפנימה זה נענה וזה לא נענה. אומרת, הגמרא, זה יתפלל תפילה שלמה, נענה. וזה לא יתפלל תפילה שלמה, לא נענה. זה לשון הגמרא הקדושה. עכשיו נסביר את הגמרא הקדושה הזאת לאט-לאט. אז נתחיל. רבי מאיר מספר לנו, היו שתי אנשים חולים במחלה קשה ובאמת שניהם היו באותו מצב אומרת הגמרא אומר לנו רבי מאיר אחד מהם התרפא ואחד לא ועוד מספר לנו רבי מאיר על שני אנשים שעלו להישפט במה באיזה אשמה חמורה ומה היו צפויים לקבל גזר דין מוות אומרת הגמרא שמה שניהם, היה להם אותו עבירה. וגם שניהם מה? התפללו. אומרת הגמרא, אחד מהם, זכה בדין, וניצל, והשני חויה ונהרג. ואז מה אומרת הגמרא, רגע, למה זה נהנה וזה לא נהנה, זה ניצל וזה לא ניצל? אומרת הגמרא, למה? עוד פעם ניקרא את זה. זה התפלל וזה לא התפלל. אומרת הגמרא, מה, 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 מה הוא עשה שהתפלל? מה, מה זה נקרא התפלל? סליחה, שתיהם התפללו. למה זה התפלל ונענה וזה לא התפלל ולא, ולא נהנה? אומרת הגמרא, זה התפלל תפילה שלמה וזה לא התפלל תפילה שלמה. עכשיו אנחנו רוצים, כולנו שואלים את עצמנו, מה זה התפלל תפילה שלמה? מה זה שתי אנשים שיש להם אותו מחלה, אותו דין? זה התפלל, הופ, בריא, זה התפלל, לא. זה ניצל מגזר דין מוות, זה לא. למה? כי זה התפלל תפילה שלמה, וזה לא התפלל תפילה שלמה. שאלת השאלות, מה זה נקרא תפילה שלמה? למה יש אחד, למה שתי אנשים, שנמצאים באותו מצב, באותו סיטואציה, שתי מתפללים, ואחד כן, הקדוש ברוך הוא מקבל תפילתו, ואחד לא. באמת, קושייה. אז באמת, רש"י הקדוש, שהוא אחד המפרשים על הגמרא הקדושה, מבאר במילה אחת. אומר, מה זה תפילה שלמה? אומר רש"י הקדוש, מילה אחת. מי עכשיו, כולנו שואלים את עצמנו. תגידו לי, יש אחד... שתי אנשים שנמצאים עכשיו בגזר דין מוות. מה, ועכשיו הם יודעים שאין להם ברירה. אין להם, זה רק להתפלל. מה, אחד יתפלל בכוונה ואחד לא? זה הפשט בגמרא? אחד יתפלל בכוונה ואחד לא? מה זה נתכוון? מה רש"י אומר? נתכוון. מה זה אחד חולה ואחד... שתיים חולים? ואחד נתכוון ואחד לא. מה, השני לא רוצה להיות... אה... בריא? אלא ברור שאנחנו צריכים, וזו המטרה של כל השיעור הזה, להבין מה זה נתכוון, מה זה תפילה שלמה. מה גמרא רוצה להעביר לנו פה מסר. הגמרא, כל, כל עוד בגמרא דוקדקת, לא מספרים סתם סיפורים. אנחנו רוצים ללמוד מוסר ודרך לחיים מכל סיפור בגמרא הקדושה ובתורה הקדושה. איך זה יכול להיות ששתיים נמצאים באותו מצב? שתיהם ודאי רוצים להיות בריאים, שתיהם ודאי רוצים להינצל, לא, לא למות. איך יכול להיות שזה כן וזה לא? זה נענה וזה לא נענה. שתיהם עשו אותו פעולה, שתיהם התפללו, שתיהם ידעו שרק השם יכול להושע אותם. אבל למה אחד כן ואחד לא? ומה זה תפילה שלמה? ומה זה שרש"י מפרש לנו? תפילה שלמה התכוון. וכי שבין אה, השתי אנשים שנמצאים בסכנת מוות לא מתכוונים? ברור שאנחנו צריכים להבין. וככה מספר מורנו הרב, שהוא קרא ולמד את הגמרא הזאתי. הרב לא הבין, מה זה? מה? הרי שתיהם רוצים לחיות. איך זה יכול להיות? ש... מה הגמרא מתכוון? מה זה נתכוון? ככה אומר הרב, היה לו קשה מאוד להבין את הגמרא הזאתי. כי על פי השכל הפשוט, ודאי ששתיהם התכוונו. ודאי ששתיהם רוצים לחיות ושתיהם רוצים להיות בריאים. אז מספר מורנו הרב, שבאותו זמן שהשאלה הזאת מנקרת לו במוח ולא עוזבת אותו, אחרי הלימוד של הגמרא הקדושה, אז השם, איך אומרים, מגלגל דברים, והביא לידו איזה מקרה. מספר מורנו הרב, שעל פי המקרה הזה, אולי, לא אולי, ברוך השם, הוא זכה שהקדוש ברוך הוא האיר את עיניו, וזכה להבין את הפשט בגמרא הקדושה. מה זה אומר נתכוון, ומה זה אומר תפילה שלמה. ובעזרת השם, נתחיל את הסיפור. אספר הרב, שפעם אחת הוא היה בדרך לניחום אבלים. ואצל מי? אצל הורים שבנם טבע בים, לא עלינו. אז אספר שישר הנהג היה שואל אותו, תגיד לי הרב, מה זה, איך זה קורה הדברים האלה? איך ההורים שולחים את הילד לשחות, והוא לא יודע לשחות? ייכנס לרדודים, מה עכשיו? מה? מה, לא שומרים עליו? לא זה? ו... אומר הרב, נהג צדיק, דע לך שאתה טועה. אתה לא מסתכל נכון על המציאות. הם לא אשמים כלל בתביעה. אתה חושב שההורים אשמים? לא. אומר הרב, מה היה? היה דין, לא עלינו. וברגע שנגזר דין בשמיים, זהו, אומרת כמו שקרשום אין חוכמה ואין תבונה, ואין יצלה נגד השם ומה שקרה קרה, אין מה לעשות. אני מספר לו אותו נהג אחרי שהוא ככה התחיל לפתח שיחה עם הרב, אומר לו, וואלה הרב, תשמע, לא מזמן היה לי מקרה, דומה, אני חייב לספר לך אותו. אבל לא, אני אספר לך אותו, אני אביא לך, זה מישהו מהשיעור שלנו. אני אביא, אני אביא אותו אל הרב, והרב, והוא יספר אל הרב את הסיפור שלו. טוב, אומר לו הרב, אין, היה אותו שיעור, נגמר השיעור, אותו אדם בא למורנו הרב, ומתחיל לספר לו את הסיפור. מה הסיפור? נקריא לכם ככה הרב רושם או בשם אותו בן אדם. נקריא את הסיפור. נספר אותו אדם למורנו הרב, אני יודע לשחות טוב מאוד. יום אחד, בימי ספירת העומר, שבהם אסור לשחות, הלכתי עם חבר לים, רק כדי לטבול ולא לשחות. נכנסתי לתוך המים, עד המותניים, וכשהתכופפתי לתוך המים, לטבול, הרגשתי פתאום שאני נמשך לתוך מערבולת, ואני נסחף לתוך הים, ללא אפשרות לחזור לחוף. נלחצתי מאוד, והתחלתי להשתולל ולחתור בידיים, וברגליים, ובכל הכוחות. אך לא הועיל החבר שראה אותי לא שם לב שאני במצוקה נוראה, ושאני שוקע, וטובע, ומתחיל לבלוע מים, רחמנא ליצלן. אומר אותו אדם, עקב הסחף האדיר והמהיר, הייתי כבר במרחק ניכר ממנו, והוא חשב שאני שוחה, או שאני קצת משחק במים, ולכן לא התייחס, והיה עסוק בענייניו. באותן דקות כוחותיי אזלו, במהירות. וכבר חשבתי שהנה, כלו כל הקיצין, ושאני עומד להיפרד מהעולם הזה. בכוחות האחרונים שעוד עמדו לרשותי, ניסיתי נואשות למצוא עצה. פללתי, אמרתי תודה השם, כל מה שהראה מלמד. עד שהמוח שלי כבר היה סטרום לגמרי, ולא יכלתי לחשוב על כלום. רצון החיים בער בי, נאבקתי. אבל הים היה הרבה יותר חזק ממני. והרגשתי שהשניות ספורות, וכבר זהו זה. וזה, כבר פחות מפסע, פסיעה, ביני לבין המוות. וזה הנקודה עכשיו. ואז אומר אותו אדם, התחלתי לצעוק להשם צעקות מקוטעות, בגלל המים הרבים שבלעתי. מה הוא התחיל לצעוק? ריבונו של עולם! אתה חייב להציל אותי! הפלא והפלא, אומר ככה, אומר לרב בצחוק, אני מקווה שכאילו אף אחד לא יתנסה בדבר הזה. ובאמת קשה להמחיש במילים את מה שהוא עבר, אבל ככה הוא אומר, ברוך השם, מיד אחרי הצעקה שלי, הרגשתי דחיפה חזקה מאוד מאחוריי. גל גדול נשא אותי, והוא ממש זרק אותי עד החוף. חבר שלי שכבר התחיל לדאוג, רץ לקראתי וראה אותי שרוע באפיסת כוחות. וכמעט כחול, ומיד הזעיק עזרה רפואית. קיבלתי את הטיפול ואת העזרה, ובחסדי השם התאוששתי במהירות. אז תספר עוד מורנו הרב, שהסיפור הזה באמת, הרב ישב, חשב, יודע שלא סתם סיפרו את הסיפור הזה. ואומר הרב שבאותו רגע הלב שלו כל כך העיר וקיבל סוג של הערה. ואומר שבאותו רגע שהוא שמע את הסיפור הזה, מורנו הרב קיבל הסבר לגמרא הקדושה, כמו שלמד במסכת ראש השנה. למה זה נענה וזה לא נענה? למה זה ניצל וזה לא ניצל? אז אומר לנו ככה הרב. דע שיש תפילה ויש תפילה. יש כוונה ויש כוונה. מלמד אותנו הרב יסוד עצום לחיים. ממה תפילה הבנויה? אומר הרב, בשתי ש... נקודות מרכזיות. אחד, שלמות האמונה. בשביל אומר שהרב תהיה תפילה שלמה, חזקה, ובאמת שיכולה לפעול ישועה, דבר ראשון צריך מה? שלמות האמונה. דבר שני, אומר לנו הרב, מה צריך? שלמות הרצון. ונסביר איך זה בא לידי ביטוי אצלנו. בסיפור שלנו, בגמרא, מה אמרנו? יש מקרה שמה? שאחד שמה? סליחה, בסיפור שעכשיו קראנו. יש מקרה שמה? של ש... תלמיד שמה? כמעט טבע בים. ומה? עכשיו בן אדם לא עלינו עכשיו בים. אין לו מה לעשות מסביב. יש לו מערבולת, לא עלינו ולא על אף אחד. אז בוא נגיד לך, ודאי שמה היה לו? ודאי לו שלמות הרצון. מי לא רוצה... <laughs> להציל את עצמו. ודאי שבן אדם עכשיו נמצא בלב ים, מה הדבר הראשון שהוא רוצה וכל רצון בעולם הזה? להינצל. אז בואו נגיד ככה, בסיפור שסיפרנו, אפשר לסמן וי במה? בשלמות הרצון. שכולם רוצים לחיות. אבל אומר הרב שהתפילה תהיה תפילה שלמה, מה צריכים גם? לא רק הרצון, אלא גם שלמות האמונה. תשאלו אותי, מה זה שלמות האמונה שצריך בתפילה? אומר לנו הרב, שלמות האמונה היא דבר כזה, שמה? שהשם רוצה להציל ולהושיע ולרפא. מה זה שלמות האמונה, אומר לנו הרב? לא רק לרצות, בוודאי ש, ש, שבן אדם רוצה וצריך אהב כדי... שבכלל תעלה תפילה, הוא צריך לרצות, אמר רוצה לרצות לחיות, בן אדם בסכנה רוצה לחיות. אלא הוא אומר, הרב, זה הדבר שאנחנו פחות חזקים בו. שלמות האמונה. מה זה אמונה? באיזה אמונה צריך? שנקרא עוד פעם שהשם רוצה להציל ולהושיע ולרפא. הוא אומר, בלי אמונה כזאתי, שהאדם ניגש לתפילה, תפילה חלשה. ועכשיו אנחנו חוזרים בקשר ישיר לשיעור הקודם שלנו. מה אמרנו, רבנו רשם לנו תורה זין. דה! למה... למה... שעיקר הגלות, איך, איך רבנו רושם? בגלל חסרון אמונה. אז שאלנו... מה, איזה אמונה מדובר? איזה אמונה חסר שבגלל זה מתעכבת הגאולה? כמו שהסברנו, שוודאי זה לא אמונה שיש בורא לעולם ויש תורה. וברוך השם... רובנו ככולנו יודעים את זה, אפילו אנשים רחוקים. יודעים שיש בורא לעולם הזה, ויודעים שהם לא נוצרו מעצמם, ויש מישהו שמנהל פה את הכל. זה פשוט כמעט לכולם. אלא למדנו שבוע שעבר שמה? שעיקר הגלות אינו בגלל חסרון אמונה? איזה אמונה מדובר? אמונה שהשם אוהב אותי. אמונה שהשם רוצה להושיע אותי. אמונה שהשם רוצה לעשות לי רק טוב. ועוד יותר טוב. איזה אמונה? נגיד בהקשר של הסיפור שלנו, אמונה שבן אדם עכשיו בלב ים לא עלינו ולא על אף אחד. והוא אין מי ש... אין לו כלום. אמונה שהשם רוצה שהוא יחיה. אמונה, אמונה שהוא רוצה... בן אדם שהוא רוצה לחיות. אמונה שהשם רוצה להציל אותך. אמונה שהשם לא רוצה שתישאר בים חס ושלום. ואומר לנו הרב ששלמות הרצון, מה היא עושה? מביאה את האדם לידי צעקת הלב. אבל אומר הרב, שלמות האמונה, שלמות הצעקה, זה לא מספיק עם רצון. צעקה צריכה לבוא, היא, משלמו, היא באה משלמות הרצון, שוודאי האדם רוצה להיוושע, אבל אומר שלמות הצעקה, איך היא באה? שבן אדם צועק לקדוש של... ברוך הוא? על ידי שלמות האמונה. כי כבר למדנו שמה, כמו שרבנו רושם תורה ט', שמה אמונה היא תפילה. שככל שאדם יותר מאמין, וככל שאת יותר מאמינה, בתפילה, ב, ב, ככל שיש לנו יותר אמונה, ככה מה? התפילה יותר חזקה. ועל ידי שאני מאמין יותר, התפילה שלי יותר חזקה. ואומר לנו הרב שעל ידי הצעקה, איך הצעקה הזאת היא צעקה שלמה, שעושה רעש גדול בשמיים, על ידי שלמות הרצון ושלמות האמונה. אמונה שלמה, שמה שהשם רוצה להוציא, להוציא אותי. השם לא רוצה שאני, שאני, שאני אמות. השם לא רוצה ש... שיקרה לי משהו חס ושלום. שהשם רוצה להושיע אותי עכשיו, הרגע הזה, לא עוד איזה שנה, שנתיים, עשר שנים, עכשיו, באותו רגע. אומר לנו, מה זה אמונה שלמה? הרי לכל אחד ברור שמה? אין עוד מלבדו. כמו שאמרנו מקודם, ודאי שכולם יודעים שיש בורא עולם ויש מישהו שמנהל פה את הכל. אי אפשר להתכחש לזה, אנחנו לא מוזיזים את הידיים ונושמים ואוכלים ומדברים ונולדנו מהאוויר. ודאי שיש בורא ויש אחד יחיד ומיוחד וכולם יודעים שוודאי שצריך להתפלל למי לקדוש ברוך הוא אבל מה? יש לנו דבר אחד שחסר לנו ואני אקרא את הלשון של הרב חסרה לנו מה? שלמות האמונה מה זה אמונה? השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד רוצה להשאיר לי רק טוב ובעניין שלנו נוסיף עוד כמה דברים אומר ככה הרב שלמות האמונה היא שאתה צריך להאמין, ואת צריכה להאמין שהשם אוהב אותך ורוצה להציל אותך ולא משנה אם אתה ראו או לא אתה צריך להאמין ברחמים של השם, באהבה של השם אליך, כמו שאתה, לא משנה אני צדיק, אני חסיד, אני רשע, אני לא יודע מה לא משנה מה מה אמרנו שבוע שעבר? כולנו בנים מה זה בן? בן זה לא חבר, בן זה לא דוד בן זה לא... במנהל עבודה. בן ואבא זה יחס אחר. זה אהבה שאינה תלויה בדבר. כמו שכבר הסברנו שבוע שעבר. למה השם אוהב אותנו? למה השם תמיד, תמיד אוהב אותנו? אולי רק שאנחנו עושים רצונו של מקום? אולי מה? כמו שהגמרא אמרה שמה? כמו שרבי מרניק בא להלכה שמה? שאנחנו נקראים בנים אפילו שאנחנו לא עושים רצונו של מקום. ואבא ובן אבא לא משנה מה יקרה, תמיד אוהב את הבן שלו, ותמיד רוצה לעשות לו רק טוב, ותמיד רוצה להשפיע עלו, ולתת לו עוד טובות, לא משנה אם הוא ירד, עלה, לא משנה מה, אבא תמיד רוצה לעשות טוב לבן שלו, נקודה. ואין מצב שבן בא לאבא שלו, ומבקש ממנו את העזרה, יכול וודאי שכל מה שאבא יכול לעשות למענו ייתן. מה אנחנו רואים פה? שאבא רוצה לעשות רק טוב לילדים שלו. אז אם נזכור שאנחנו בנים, ואנחנו, שהם אוהב אותנו, ועכשיו כשאנחנו רוצים לבוא ולצעוק צעקה, אנחנו צריכים ישועה. אז אנחנו, יש לנו, יש לנו את הרצון, שזה שלמות את הרצון, שזה החלק הראשון בתפילה שחייב לבוא. וזה מעורר אותנו הצעקה. אבל אומר לנו הרב, חסרה לנו שלמות האמונה. מה שלמות האמונה? שהשם רוצה להושיע אותי! שהשם רוצה לתת לי! שהשם מחפש כבר לתת לי! הוא רוצה כבר כל כך שיהיה לי טוב! והוא רוצה ש, שאני אעשה את זה משהו כדי ש... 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 שהוא יכול להשפיע עלינו. <תראות> אומר הרב, אתה צריך להאמין ברחמים של השם, באהבה של השם אליך, כמו שאתה. לא משנה מה עשית, אתה צריך להאמין ברצון שיש להשם יתברך להושיע אותך. <תראות> אומר הרב, התלמיד שאותו כמעט טבע בימה, מה הוא צעק? אתה חייב להציל אותי. מה הוא עשה? הוא בטח בצעקה שלו. את האמונה שהשם רוצה להושיע ולתת חיים לכל אדם מה היה לו רצון חזק? ומה? מה הוא אמר? אתה רוצה אתה רוצה להושיע אותי אתה חייב להציל אותי הוא צועק למה? מה השם רוצה? שחס ושלום בן אדם ימות? חס ושלום אנחנו אומרים לא לא המתים יהללויה ולא קולה ידועה אנחנו נברך ים מעתה ועד עולם אלויה. רוצה, השם רוצה אותנו חיים מה זה ייתן לו חס ושלום שיש פה מישהו עכשיו שהוא לא... מסיים את החיים שלו, לא אעלה לו על אף אחד. צריך לדעת שהשם רוצה. וזה הרצון היחידי שלו, להציל כל אחד מאיתנו. בין חס ושלום, כמו במקרה שאנחנו רואים פה, שאותו יהודי צעק בכל כוחו, אתה חייב להציל אותי! אין לך ברירה, זה התכלית שלך. היה לו מהשלמות האמונה, וודאי שלא שלמות הרצון, אבל פה אנחנו רואים למה אותו בן אדם ניצל, בים. למה? כי הצעקה שלו הייתה כל כך חזקה, שהוא אמר מכל הלב, אתה חייב להציל אותי! בעומק, מה ייתן לך שאני אמות? מה ייתן לך? אני רוצה... תצטרך אותי חי! לא ייתן לך כלום! אומר הרב, על פי זה הבנתי מה ההבדל בין התפילות בגמרא. אז כמו שאמרנו, ודאי, כולם רוצים את החיים. בוודאי שהרצון של ארבעתם נחזור למי? לחולה, לשתיים החולים ושתיים של בגזר דין מוות. שוודאי כולם רוצים להינצל ממוות. ודאי, כולם רוצים לחיות, להיות בריאים, להינצל ממוות. כי הרצון מה? לחיות? הוא הרצון החזק ביותר. וכולם יודעים שהמצב קריטי ושצריך לעשות איזה משהו. ואנחנו רואים שגם כולם התפללו. רואים שהם לא ישבו ו... הם ידעו, עכשיו צריכים להתפלל, אין מה לעשות. אבל, זה האבל הגדול. במה היה ההבדל בין כל אחד ואחד? למה זה נענה וזה לא נענה? מה זה תפילה שלמה? מה זה אומר רש"י הקדוש נתכוון? למה אחד כן נהיה בריא? למה אחד כן ניצן מגזר, מגזר דין מוות? מה זה התפילה השלמה שאנחנו אומרים שהוא נענה? הייתה הבדל אחת, היה הבדל אחד בין החולה הראשון לחולה השני, בין, בין, בין זה שלא גזר, גזר, גזר דין מוות לבין השני. מה ההבדל היה? נקודת ההבדל היא מה? בשלמות של האמונה. שני אלה שניצלו זכו לאמונה שלמה שהשם רוצה להושיע אותם, ולכן התעוררו להתפלל בעקשנות בכל הכוחות כדי לפעול את הישוע באופן מיידי ודחוף. ולגלות את מה? את רצון השם האמיתי, שמה מה רצון? מה רצונו של השם? להציל אותם! אבל אלה שלא ניצלו, אמנם, ודאי שהם רצו לחיות. מי לא רוצה לחיות? אבל דבר אחד היה חסר להם. הם לא האמינו באמונה שלמה שהשם רוצה להציל אותם. לכן לא ביקשו בצורה חזקה וחד משמעית. לא צעקו, אתה תציל אותנו, אתה חייב! בן אדם שיש לו איזה... מה זה אתה חייב? אם אתה מבין שהשם הוא כולו טוב. והוא אוהב אותך. והוא רוצה לעשות לך רק טוב. ועוד יותר טוב. וודאי שהוא רוצה אותך בחיים. אז בוודאי שאתה תצעק את החייב, אין לך ברירה. עכשיו תעשה את זה! אבל בן אדם, שאומר בבקשה, נו, נו, הצילו, הצילו. הוא לא, הוא לא מבין שבאמת... חסר לו, מה חסר לו? האמונה, מה, מה האמונה? תשמע, צדיק, השם רוצה לעצור לך. תיקחו את זה לכל מקום בחיים. מה נראה לכם שהשם רוצה שנחלל שבת? חס ושלום. בן אדם לא עלינו לנו מחלל שבת. רק להשם, השם... עכשיו, זהו, חלאס, זה. אין לו תחילו לשבת. נגמר. מה זה? אני הבן שלך, אתה רוצה שאני אעשה לך לשבת? תעזור לי עכשיו, אין לך ברירה, עכשיו אתה תעזור לי. לצעוק, מה זה? מה, השם רוצה לראות אותנו חס ושלום חוטאים? קשה לך מצניעות. עכשיו, השם, אני לא יכול יותר ללכת ככה, תעזור לי עכשיו לנצח את העץ הרע שלי. עכשיו, אתה חייב לעזור לי, אין לך ברירה. זה צעקה שמגיעה מתוך מה? מתוך אמונה שלמה. מה האמונה? שהשם לא רוצה שאני אשאר במצב הזה. כמו שנגיד יש חילוק גדול מאוד בין דבר רוחני לדבר גשמי. ונקדים את זה אפילו לעכשיו. יש חילוק עצום מלמד אותנו הרב בין דבר רוחני לדבר גשמי. בדבר רוחני הצעקה צריכה להיות כל כך חזקה והיא פועלת ישועה באותו רגע ודאי. למה? כמו שאמרתי עכשיו. הקדוש ברוך הוא חס ושלום, הוא רוצה נגיד שאישה תלך בפריצות חס ושלום? לא תהיה בצניעות? אפילו שנייה אחת הוא לא רוצה את זה. אז אישה שמבינה את זה, שיש לה יצרה, נכון יש לה יצרה, בסדר? אבל היא מבינה את זה גם שהשם לא רוצה את זה. השם רוצה שהיא עכשיו תהיה תנועה. והשם ודאי רוצה ירוצה לעזור לה. והיא מתחילה... אז מה היא תגיד? בבקשה השם, נו, תעזור לי, בבקשה, בבקשה, נו, בבקשה, אני קשה לי. אולי תעזור לי, נו, מה? אז השלמות של הצעקה הזאת היא חלשה. נכון שיש לך את הרצון, אבל האמונה חלשה. מה זה בבקשה? מה זה זה? זה בכלל לא שאלה. אתה עכשיו תעשה את זה. אין זמן לחכות. מה? אני, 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 אני לא עושה רצון השם. יש לי את שער, תעזור לי להתגבר עליו עכשיו. שבאים ככה, חדוש ברוך הוא רואה כמה אתה מאמין בו שאתה, שאנחנו יודעים שהוא רוצה לעשות לנו רק טוב, ודאי שתבוא ישועה, ודאי בדבר רוחני. גם בדבר גשמי אפשר לפעול ישועות, בוודאי. אבל יש הבדל עצום. אולי בדבר גשמי, כרגע זה לא כל כך טוב לך. אז אולי צריך יותר עבודה, יותר, יותר רצונות, יותר תפילות. אבל בדבר רוחני? אין סיכוי בעולם שהשם ירצה להשאיר את המצב. של עבירה או של חוסר רצון השם לשנייה אחת וכמה אנחנו צריכים להתבונן במקרה הזה, בגמרא הקדושה הזאת איזה יסוד אנחנו לומדים פה? יסוד שבן אדם ייקח אותו, את תיקחי אותו ו... יהיה... אפשר לפעול ישועות מעל הטבע שאומר לנו הרב כמו בכל דבר שאנחנו לומדים יש יצר הרע מה יצר הרע יכול לעשות פה? אז יש פה דבר שאנחנו צריכים ללמוד אותו עכשיו, ובעזרת השם, נבין אותו, שלא יעכב לנו את הצעקה. אז הבנו שיש צעקה, ויש שלמות האמונה, ויש שלמות הרצון. וגם צריך לצעוק עם כל הכוחות באמונה, שהשם רוצה לא להציל אותו. אבל, פתאום בא יצירה. מה <laughs> עושה יצירה? <laughs> אז... עכשיו בן אדם, להגיד, לומד. עכשיו, הוא לומד בתורה, בספרים של הצדיקים. עכשיו, אומר לנו הרב, הלימוד הזה יכול להביא אותו לידי חולשת הצעקה. יכול להוריד אותו מצעקה חזקה מלב שלם באמונה שלמה. למה? נותן דוגמה, הרב. נגיד, בן אדם עכשיו יודע, לומד תורה, צדיק, עושה מצוות, משתדל. יש לו כמה דברים שהוא צריך להשתפר ולצעוק עליהם, אבל הוא יודע השם, צדיק וישר. השם הוא צדיק. עכשיו הוא עושה חשבון כזה בראש. סליחה. הוא, הוא אומר עכשיו, הכל מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא, אם הוא נתן לי איזה עונש, איזה מכה קטנה, פה איזה קצת איסורים, פה איסורים שם, אולי עשיתי איזה עוון. הכל מידה כנגד מידה אומר. הוא אומר, ואם הוא קיבל עונש, אז עדיין כמו שהגמרא אומרת, אין איסורים ללא עוון. לא, אלא הוא תולה את זה בעוונות שלו. עכשיו, מה קורה? הוא אומר, עכשיו אני צריך לחזור בתשובה. אם אני לא אעשה תשובה, אז עכשיו יש לי עדיין את העוונות שלי, יש לי עוונות, יש לי איסורים. ולכן, מה הוא אומר? עכשיו, עדיין לא עשיתי תשובה. אז מה אני צריך לעשות? קבל את הגזירה. אין מה לעשות, השם יפיל עליי עכשיו? תרדמה, אין לי כוח לקום המיטה. למה? זה בגלל העוונות שלי. כל זה עכשיו פלפול כזה שלם שהוא עשה. בר... עכשיו אני, השם עושה מידה כנגד מידה. והשם לא עושה לי סתם אבונ... אה... איסורים, למה? כי יש לי עוונות. אה, אבל לא עשיתי עדיין תשובה, אז עכשיו השם ימשיך אה... ל... להעניש אותי, ועוד מיני הרבה סיפורים. אומר הרב כל זה, כל הסיפור הזה, זה יצר הרע אחד, אחד גדול. למה? באמת, אומר הרב, זה כל זה אמת. אין יסורים ללא עוון, והשם לא, חס ושלום לא מעני סתם. אבל אומר הרב, יסור ענק. אומר הרב, שאחרי כל הידיעות האלה, שהעונש מגיע, ובאמת לא עשית תשובה, והכל בסדק אומר הרב, יש פה, כל האמת הזאתי, שהיא האמת לאמיתה, היא גורמת לדבר אחד, מה, מה, מה היא גורמת? היא גורמת, הוא אומר הרב, לשכוח דבר אחד, שהשם רוצה שתחיה, שהשם רוצה שלא תסבול, שהשם... זה כביכול, כל האמת הזאת מסתירה לנו מה? את הרצון האמיתי של השם. נכון שהשם לא עושה את זה סתם, נכון שכל מה שהשם עושה הוא יהיה אמת, נכון שצריך לעשות תשובה ואין איסורים ללא עוון, זה נכון. אבל עם כל זה הוא כבר בטוח, השם רוצה להעניש אותי. חס ושלום, לזה יצא הרע. זה לא טוב. לכן, זה מסתיר את האמונה האמיתית שמה שהשם רוצה שכן תחיה, שכן לא תעשי עבירות, שכן לא תעשי עבירות. כי הרי מה רבי מאיר מלמד אותנו? שגם אם נגזר ונחתם עליו דין בשמיים, לא עלינו, בתפילה שלממה אפשר לבטל הכל. אומר הרב, כמו כן, האדם יודע שהוא רשע וחוטא ואינו ראוי, והכל אמת. ואף על פי כן, השם רוצה להושיע גם אותו. למה? כי השם רוצה להשיע ולהציל כל אחד. כי שואל רבה, מה התכלית של כל העולם הזה? מה התכלית של כל העולם? היא שהנברא יחיה, ויכיר את הבורא, ויאמין בו. לא אעמוד כי יחיה, ואספר מעשיה. לכן אומר לנו הרב, שאנחנו צועקים. אנחנו לא מתחילים לעשות חשבונות. למה היה לי את תא... תא... העוונות האלה? למה היה לי את האיסורים האלה? למה ככה? למה ככה? כל זה גורם לצעקה שתהיה חלשה. אומר הרב, אנחנו צריכים לצעוק כשאנחנו צועקים להשם. יש לנו עכשיו איזה משהו שצריכים לשנות. איזה משהו רוחני שאנחנו נופלים בו כבר קבוע ונמאס לנו. נכון שיכול להיות שיש לי איזה עוון שבגלל זה אני, השם יכול להפיל אותי לדבר הזה. נכון, אבל עזבו את זה בצד. אומר הרב, בצעקה, איך הרב רושם? שבן אדם חייב ישועה מיד. מה הוא צריך להגיד? אתה רוצה להושיע אותי ואתה תציל אותי ואתה תושיע אותי. וכל האמת, אין, זה תחכה בצד. מה ש, מה ש... למה זה בא לי? לא משנה לי עכשיו. אתה רוצה דבר אחד, מה תן לי חיים? תעזור לי באמת, עכשיו ברגע הזה, אין למה לחכות, אני לא, אני, אני לא עושה יותר חטאים. אין, אני לא, לא אכפת לי. כל מה שאתה דנת זה באמת נכון, אתה צודק, הכל טוב. אבל עכשיו ברגע זה, בצעקה הזו שכל אחד מאיתנו צועק, עם כל הלב, עם כל החשק, עם כל הרצון, באמונה שלמה, שהשם ברגע זה רוצה להושע אותי. לא רק שאני אעשה תשובה ולא זה, ודאי שאנחנו צריכים לצעוק להשם שנעשה תשובה. אבל ודאי שהשם לא רוצה שברגע זה חס ושלום נמשיך לחתור. צריך להבין שהשם לא רוצה שנמשיך לעשות חטאים. השם לא רוצה שנמשיך לעשות דברים לא טובים. הוא אומר הרב שצועקים, אתה לא משכנע את הקדוש ברוך הוא. אלא מה? כי הוא כבר רוצה לעשות את הישועה הזאתי. אלא אומר הרב, אנחנו רק מוצאים את מה? את הרצון של הק... האמיתי של הקדוש ברוך הוא מהכוח אל הפועל. ואנחנו חושבים רק על דבר אחד. על מה אנחנו חושבים? השם רוצה להושיע אותי. והשם רק מחכה שאני אעשה את העבודה שלי. מה העבודה שלי? היא לצעוק אליו מכל הלב. אומר כל מחשבה אחרת בזמן התפילה. אפילו מחשבה של אמת. אפילו שאני אומר עכשיו כן, הכל לטובה וכל הייסורים שלי לטובה. לא! שוכחים את כל הדברים האלה ברגע של הצעקה. ברגע של צעקה פועלים ישועה. מה? את הרצון האמיתי של השם. מה הרצון האמיתי של השם בתכלית? שלא נחטא, שלא נעשה עבירות, שוודאי ש... נחיה אם צריך, אם זה שואה שצריכה להציל חיים. לא משנה למה בן אדם נהיה חולה עכשיו, ולא משנה למה אני עכשיו הגעתי למצב שאני יכול, בן אדם יכול לעשות עבירות הכי חמורות, זה לא משנה איך הוא הגיע לזה. ברגע של הצעקה, אנחנו מסתכלים דבר אחד, מה השם רוצה, שנחיה או שנמות, שנעשה עבירות או שנחיה. ודאי שנחיה, וודאי שמה? שלא נעשה עבירות. לכן, בצעקה כזאתי, אפילו שעדיין לא הגענו לדרגה של התשובה, אפילו שעדיין לא עשינו את התשובה השלמה, ודאי שצריך גם להתפלל על זה, אבל באותו רגע כזה אפשר לראות ישוע בעיניים. למה? כי אנחנו פה מעוררים את הרצון האמיתי של השם, את האמונה האמיתית של השם, את התכלית שלו, מה להושיע אותנו. ואומר לנו הרב, ובדיין סיים, אנחנו צריכים לשנן ולהחדיר כל כוחנו לליבנו, שמה? שהשם כל יכול, ורוצה להציל כל אדם בכל מצב, בלי לחכות. לא עד שעכשיו אני אהיה צדיק, ולא עד שעכשיו אני אתקן את כל העבר שלי, ולא עכשיו, לא יודע מה, מסעות ארוכות. עד שאולי אני אצליח לחזור בתשובה. השם רוצה להושיע אותך ואותך בכל דבר ברגע הזה, באותו שנייה. למה? כי אנחנו צריכים תמיד להזכיר את התכלית. השם לא רוצה שחס ושלום בן אדם יהיה חולה ויסבול. השם לא רוצה שבן אדם חס ושלום ימות ולא יחיה. השם לא רוצה שבן אדם יעשה עבירה וימשיך בעבירה. מה שהיה עד עכשיו, למה הוא הגיע לזה, זה דבר אחד. אבל ברגע שבן אדם מתעורר, והוא אומר, אני לא רוצה יותר לעשות את החטא הזה. אני רוצה לחיות, אני לא רוצה לעמוד חס ושלום, אני רוצה להיות בריא. כל אחד והישועה שלו, שהוא מבין את, את האמת הזאתי, ואז הוא ישר מתפלל לשם. מתוך שלמות הרצון, משלמות האמונה, אפילו שיש את הגזר הדין הכי גדול בשמיים. ברגע כזה מתעורר רחמי שמיים גדולים. כי זה התכלית של השם, להיטיב לנו ולהשפיע לנו טוב. למה? השם אוהב אותנו. שם לא רוצה שיהיה לאף אחד רע ולו שנייה אחת. ואומר לנו הרב שהשלמות של התפילה, מה זה שלמות התפילה? היא הצעקה לשם. צעקה מושלמת, המורכבת מאמונה ורצון חזק. שאז כל הרצון שבלב נכנס בשלמות לתוך התפילה. ותפילה כזאת, אומר לנו הרב, היא כלי שלם להמשיך. כל ישועה. ולקרוע כל גזר הדין לאלתר. מאיפה אנחנו רואים את זה? הרי אחרי הברית הזאת ששמענו של רבי מאיר במסכת ראש השנה בדף י"ח, מה הגמרא אחרי זה אומרת? מביאה הגמרא אמרה של רבי יצחק. מה רבי יצחק מלמד אותנו? אומר רבי יצחק, יפה צעקה לאדם בין קודם גזר הדין ובין לאחר גזר הדין. אפילו אחרי שיש דין בשמיים! אומר לנו, אומרת הגמרא, יפה צעקה בין לפני גזר הדין ובין אחרי גזר הדין. ואומר ככה רבי יחיא ישקלין לוינשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה. אומר הרב, אין מעלת התפילה בזעקתה, אלא במידה שהלב זועק בה. עוד פעם, אין מעלת התפילה בזעקתה, אלא כמו שהלב זועק בה, כל אחד לפי הלב שלו שנכנס בזעקה, בכוח שלו. כמה שהוא יותר משקיע בכוח שלו בצעקה, על פי זה נמדל התפילה. הוא אומר, כשאדם מגיע לצעקה המושלמת במסירות נפש, הוא פועל כל ישועה. כמו שהגמרא במסך את הענית, דף ח', אומרת הגמרא, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן מה? משים נפשו וחפו. מסיר נפש! מה זה מסיר נפש? צעקה! מה זה צעקה? מכל הלב! איזה צעקה? שלמות אמונה, שלמות הרצון. השם רוצה להושיע אותי, הרגע. עכשיו, אנחנו צועקים, השם, אתה חייב, אתה לא רוצה, אתה, אתה אין, אין זמן. הרגע. תסתכל מה למדנו, מה למדנו בשיעור הקדוש הזה? מה זה ללמוד? למדנו שתפילה שלמה, במה היא מתבטאת, מתבטאת? בצעקה. מעומק הלב, ממה מורכבת הצעקה הזאתי? מרצון מושלם ומאמונה שלמה. כמו בדוגמה שהיה לנו. למה אותו בן אדם שהיה בים ניצל? ועדיין שהוא רצה לחיות. בן אדם רוצה לחיות! אז יש לו שלמות הרצון בתפילה שלו. הוא צועק עם כל הלב מה הוא רוצה לחיות! ומה? למה הוא... מה הוא... איך הוא צעק לשם? הוא לא בבקשה, בבקשה. אמר לא, בבקשה, אולי אולי תעזור לי. נו בבקשה, אני קשה לי. קשה לי זה, זה דברים של אולי יום יום, שבן אדם לא בוער לו, בן אדם שעכשיו בלב ים, מה הוא, מה הוא עכשיו חושב, מה השם רוצה שאני אמור לך ושלום או יחיה? ודאי הוא רוצה שאני אחיה. אלא אומר הרב, הוא צועק מאמונה שלמה שהשם הוא כל יכול, ואין עוד מלבדו. וממה מפשידי התפילה הגדולים, מה למדנו? הם נקודת האמת. למה הבן אדם יכול להגיע למצב שהוא מתפלל וצועק? אבל הצעקה שלו לא תהיה חזקה. התפילה שלו לא תהיה חזקה. למה? הם נקודות האמת כמו שלמדנו. שמה? שמחלישות את הצעקה. אני אומר, אם אני עושה עבירות, אם עכשיו נפלתי לעניין שנפלתי, יש עליי דין, הקדוש ברוך הוא עושה מידה כנגד מידה. אה, עכשיו מה? אין לי סורים ללא עוון. אז מה? מגיע לי עכשיו. אז השם רוצה להעניש אותי עכשיו. כן. אז אני אומר, למה אני אצעק? ما, כל, כל האמונה בתפילה מתבטלת, היא לא, היא לא חזקה. למה? כי הבן אדם עושה חשבון שאין אסורים ללא עבורם, ויש הכל מידה כנגד כן מידה, אז למה שהוא יצעק, אלא כל הנקודות האמת, האמת האלה, אף על פי שהן אמת, אנחנו מניחים בשעת צעקה בצד. ומה? אנחנו צועקים עם רצון אחד, לפעול ישועה באותו רגע. יהי רצון שהדברים יהיו. יצחק עם ישראל, נזכה בעזרת השם לשלמות האמונה והרצון, אמן.